מחקר מכירות של 300 מיליון קוביות, ויש עובדה שיש כל מיני קוביות, ומנבא נקודה של 3. יש 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9. הנה כמו שאתם רואים, יש כל מיני קוביות, יש 2, 2, 3, 3, ויש 3. פתרון. שלב ראשון, זה הלבנה, שלב שני, שלב שלישי, 4 אלגוריתמים ופותרים את התמונה למטה. ואם אתם עכשיו שואלים את האלגוריתם, רצף פעולות, זה עוזר לבעיות. לא. השיא שלי זה 2 דקות. רגע, 2 אני לוחץ. איפה אנחנו רוצים לשים אותו? להוריד את הלבן. לא לגעת. זה... ולהרחיק את הלבן. ולהחזיר אותו לבעלה. ולהחזיר את הלבן הזה כאן. ולסובב. תצביע על הסרטון. אצל לילך זה יסתדר. ולסובב את זה כאן. תראי? ואיפה הייתי? תסביר מה רואים. לא, זה הסרטון שלי, אבל נכון זה לא עובד, אז זה יעבוד. כי יש לנו גם קרם, ואני צריך עוד מאוד. אני צריך... שדן, הלבן חזר להיות לבן. לא ראיתי אותו לבן. איפה שם פה? איפה זה להוריד את הלבן פה ולהרחיק את הלבן. זהו, עכשיו אתה יכול לכבות את הסרטון. ולהחזיר את הלבן הזה כאן. איך הוא יתחבר? לילך תחווה. סיבוב אחד. ותדלק אותו מפה. ואיפה שאנחנו רוצים לשים אותו, להוריד את הלבן פה. ולהחליט איפה הלבן, להוריד את הלבן פה, ולהחזיר את הלבן, ולהחליט את הלבן, יש כמה, תכבה את ה... תכבה את הסרטונים, משהו.